לכולם. אני מקווה שהיה לכם מספיק זמן להכיר אחד את השני, כי יש לנו גם חברים חדשים ויש לנו גם אורחים רבים. ואני מתחילה בתודות. קודם כל תודה לכולם ששיתפתם, וההגעה שלכם ושיתוף הפעולה שלכם עושה חשק לעשות עוד, עם כל הקושי, לעשות עוד אירועים מיוחדים. אני רוצה להגיד תודה לראשי האשכול על הטלפונים שמתקשרים אליכם, אני לא רוצה להגיד במנדדים, אבל מזכירים לכם הרבה על העניין של שיתוף הפעולה, ושתבואו ותגיעו ותהנו מהדברים שלנו. תודה לרותי וליובל שהכינו את העציצים היפים האלה. לא, כל מי שהזכיר מאמר. שעשועים מסוכר. שעשועים מסוכר. ומה שאני מבקשת, שתיקחו הביתה אז כל משפחה אחד. כדי שזה יציף לכמה שיותר חברים. כמה שיותר להגיד לך למה. אני אגיד כבר עכשיו, תזהרו שזה לא יישבר, תשמעו כל אחד. אוקיי. תודה לדוד, הוא העורך של הסדר. ברוכים הבאים. גם לדוד. אני גם, תודה רבה. אני חושבת שבזה סיימתי בקצרה את התודות שלנו. אני רוצה עכשיו קצת פרטים על הסדר. אין לנו אגדות לכולם. האגדה הזו היא האגדה של החברה למתנ"סים. אנחנו צמצמנו אותה. לכן הסדר הוא בדרך כלל סדר עוקב של אותו דבר, אבל הקריינים חילקתי ביניכם את הקטע קריאה הממוספר, ודוד עורך הסדר יגיד קורא מספר 7, הצבע יקשיב. זה למען הסדר הטוב. קצת על הסדר, חלקכם מכירים, חלקכם לא. אני חושבת שהערב הזה זה ערב בלבד שהוא חצי, וקצת, איך אמרתי, קצת יידישקייט, קצת מסורת, קצת להכיר, והוא מחולק ל4 חלקים קצרים, בעיקר לפי הרמת כוסית, שותים 4 כוסיות, מה שעכשיו צריך לבקש מכם, שכל שולחן יחליט על 2 מוזגים, אחד יין לבן והשני יין אדום, וכשהעורך יגיד מתי רצות, אז אתם תמזגו את היין. אני ציינתי, עוד דבר קטן, כדי שהקריאה לא תהיה ארוכה מדי, אז גננת זה גננת, זה בנק הזמן זה גן גדול. אז אחרי קטע 1 או 2, זאת אומרת אנחנו קוראים, הם מקריאים, אחר כך יהיה קצת שירה בציבור, ואחר כך יובל יעשה איזו פעילות חברתית קצרה, ככה להתרענן, נמשיך קטע שני, עד הסוף, רק למען הסדר הטוב, שתדעו מה מחכה לכם. סליחה, יפה, תרשי לי.